שאלה, מה ההסבר לכך שכשאני לוחץ על הלינק של העמוד ויראל זה מגיע לעמוד הבית למרות שהעמוד כן עובד כשאני לוחץ עליו דרך האתר זה כן מעביר אותי לויראל כאילו העמוד קיים אבל הוא לא פותח אותו כשאני לוחץ עליו בלינק הוא מפנה אותו לעמוד הבית לעמודים אחרים כשאני לוחץ בלינק זה כן מגיע אליהם משהו כאילו מוזר אבל אני מעלה את זה למקרה שזה חשוב אולי זה אומר משהו